זה דשא. זה בזבוז. אתה משטיח אותו, ואתה עושה מגרש כדורגל יותר טוב מוומבלי. גמרי. אני רק רוצה שהוא ידע שאני כאן. היי, את זוכרת שאסור לאף אחד לדעת שאתם ביחד. לא מספיק המסכן הזה צריך להתרכז במשחק, הוא גם צריך להיות צבוע לכולם, בלי אף אחד שהוא אוהב לידו. מה? אלה האורחות שלי, אני רוצה שתטפלי בהן יפה, אוקיי? כל מה שהן רוצות, עליי. היי, גיטית. איזה כיף לראות אותך, נכון, ויק? כיף אדיר. מה נשמע? מה תרצו? מה בא לנו, ויק? הוא אמר מה שאנחנו רוצות, נכון? זה מה שטדי אמר. מה בא לך, לילוש? אז ככה, יש לכם פה את השייק בננה מנגו, נכון? אז אני אקח מלון במקום הבננה, ושוקולדים כאלה גרוסים. את רושמת או זוכרת? ואת? שנייה, לא סיימתי. אני רוצה קצפת בצד, ואת הפטיפורים הקטנים האלה שאת שומרת ל-VIP, אם אפשר, כמה כאלה. וואו. לילוש, זה נשמע מדהים. אני רוצה בדיוק כזה, אבל את בטוחה שתזכרי? תמיד היית כועסת אלינו שאנחנו לא רושמות. עוד משהו? לא. וחוץ מלשתנו, תביא עוד 5 כאלה לחברים שלנו. וזריז, אם אפשר. פשוט חם ואנחנו צמאות. את יודעת.